ממליצה או לא ממליצה? מוצרים למטבח מאלי אקספרס. מחבת לפנקקים או לחביתה של סטיץ'. המחבת מטפלון נוחה לניקוי. מושלם לילדים. ממליצה. מכונת פופקורן ביתית. לא צריך שמן, רק גרעיני תירס ויוצא לכם תוך 2 דקות פופקורן טרי. ממליצה. סכין מספריים למטבח. לא עושה עבודה טובה לטעמי, חלשה מדי. לא ממליצה. מסננת לעלים בתה. מונעת מעלים להתפזר בכוס התה. ממליצה. מסננת לטיגון שניצלים. השמן מטפטף למשטח למטה וגורם לשניצלים להיות יותר קריספיים. ממליצה. המגירת צירים שלי נראית ככה. קניתי מעמד לסידור המגירה. אפשר להתאים לפי גודל המכסה את הסידור של הארגונית. וואו! ממליצה. גם לכם קשה להוציא את האוכל הרותח מהמיקרו? מגש מיוחד למיקרו. מחממים את האוכל על המגש, וככה פשוט וקל להוציא את האוכל. ממליצה. גם הבית שלך נראה ככה אחרי משחק כדורגל? קערה לפיצוחים עם מקום מובנה לקליפות. שימושי ונוח. ממליצה.